פעם שהייתי יורדת מירושלים, לא ידעתי שקיים מהלך כזה, לא הוכיר. בסדר, לא ידעתי. אני לא חוקרת את הרכב, הרכב בא לשרת אותי, משהו משרת, משרת. לא עושה תחקירים. יפה מאוד, דני. כל הכבוד. כי... לאחר מכן... היד שלך יהיה מימינך. מה היה? זה טוב, זה טוב. רגע. ועוד ציורים למעלה. הם אבן. כמה? יש פה שתיים. 6,000 נוסעים ו-6,000 ראשי צוות. כמעט 60,000. נוכל לספור אותם. כן, מי רוצה לספור? תמנע. תמנע נכשלה במתמטיקה. פושטים. The edge of the sea. מי נוסע? מחפד לי לאן. צעיר. אלה שעושים שייט. איזה יופי. או איזה נודניקית. בוכי, איזה חברת נודניקית יש לה? אני לא חברה שלה. ראש ימינה, ראש שמאלה, ראש למעלה. בדיוק. צריך להעביר את זה דרכי. אתה תדבר ישר, גם את הראש תשאיר. יש דנסות פנימה, שאני לא רואה. חווה מלמד את הילד שלו לרכב על הקורקינט. איזה מוסלמי. הודי, הודי. זה מחסנים של אנשים. את רוצה להיכנס לתעלה? לא. יש כאן גם חרך ירי. Thank you.